המשמר יחטיף את נשקו, החטף, שק. המשמר יציג את נשקו, הצג, שק. המשמר יעבור לנוח, עמוד, נוח. נא לשבת. כבוד נשיא המדינה, מר יצחק הרצוג, ורעייתו, הגברת מיכל הרצוג. כבוד ראש הממשלה, מר נפתלי בנט. כבוד יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת מיקי לוי, ורעייתו, הגברת נורית לוי. כבוד נשיאת בית המשפט העליון, השופטת אסתר חיות. בני משפחת רבין, שרי ממשלת ישראל, חברי כנסת, חיילי צבא הגנה לישראל, חניכי תנועות הנוער, אורחים נכבדים. קהל נכבד. אני מתכבדת לפתוח את טקס האזכרה הממלכתי לראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין, זכרו לברכה, במלאת 26 שנים להירצחו, וללאה רבין, במלאת 21 שנים לפטירתה. יצחק רבין נולד בירושלים בשנת 1922. כבר כשהיה בן 19, לחם ופיקד בשורות הפלמ"ח, אחר כך מילא שורה של תפקידי פיקוד, מפקד חטיבת הראל, מפקד פיקוד הצפון, סגן הרמטכ"ל והרמטכ"ל השביעי של מדינת ישראל. בתפקיד זה הוא פיקד על צה"ל בניצחונו במלחמת ששת הימים. עם פרישתו מצה"ל בשנת 1968 פנה לפעילות ציבורית ופוליטית. בתחילה נתמנה לשגריר ישראל בוושינגטון, ועם שובו משם בשנת 1973 נבחר להיות חבר כנסת בכנסת השמינית. הוא היה שר העבודה בממשלתה של גולדה מאיר, ועם התפטרותה היה לצבר הראשון המכהן בתפקיד ראש הממשלה. הוא היה שר הביטחון בממשלות האחדות הלאומית, ובשנת 1992 הרכיב ממשלה שעמד בראשה ושימש בה גם כשר הביטחון. בספטמבר 1993 חתם בבית הלבן על הסכם הצהרת העקרונות עם יושב ראש אש"ף יאסר ערפאת, שעיקריו הכרה הדדית של ישראל והפלסטינים זה בזה, וכן העברת סמכויות לשלטון עצמי של הפלסטינים בעזה וביריחו. באוקטובר 1994 נחתם הסכם השלום עם ירדן, ושנה לאחר מכן, באוקטובר 1995, נחתם בוושינגטון הסכם נוסף בין ישראל לפלסטינים, שקבע את נסיגת ישראל משבע ערים בגדה ואת קיומן של בחירות לרשות הפלסטינית. על דרכו זו היה שותף עם שמעון פרס ויאסר ערפאת לקבלת פרס נובל לשלום. בעצרת הזדהות עם תהליך השלום בנובמבר 1995 בכיכר מלכי ישראל בתל אביב אמר יצחק רבין: תמיד האמנתי שמרבית העם רוצה בשלום, מוכן ליטול סיכון לשלום. ואתם כאן בהתעצבותכם בעצרת הזאת מוכיחים עם רבים אחרים שלא הגיעו לכאן שהעם באמת רוצה בשלום ומתנגד לאלימות. אלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה הישראלית. יש לגנות אותה, להוקיע אותה, לבודד אותה. זו לא דרכה של מדינת ישראל. אלה היו דבריו האחרונים. לאחריהם נרצח יצחק רבין בידי בן אבלה, והוא בן 73. יהי זכרו ברוך. להדלקת אבוקת הזיכרון אזמין את הנין אדם בן ארצי. הנכם מתבקשים לקום ולעמוד עד תום תפילת אל מלא רחמים. המשמר יעבור לדום, משמר דום. המשמר יחטיף את נשקו, החטף, שק. המשמר ידגל את נשקו. דגל, שק.
המשמר יחטיף את נשקו, החטף, שק. המשמר יציג את נשקו, הצג, שק. המשמר יעבור לנוח, עמוד, נוח. פרק תהילים מפי הרב הראשי לצהל, תת אלוף הרב אייל קרים. עמוד, נוח. נחתם לדוד, שומרני אל כי חסיתי בך. אמרת לה, אדוני, אדוני אתה, טובתי בלליך, לקדושים אשר בארץ אמה, ואדירי כל חפציבם. הרבו עצבותם, אחר מערו בלסיך נזכאי מדם, ובלסה את שמותם על שפתי. אדוני, מנת חלקי וחוסי, אתה תומך גורלי. חבלים נפלו לי בנעימים, אף נחלת שפרה עליי. אברך את אדוני אשר יעצני, אף לילות תסרוני חיליותי. שיוויתי אדוני לנגדי תמיד, כי מימיני בא למות. לכן שמח ליבי ויגל כבודי אף בשרי ישכון לבטח. כי לא תעזוב נפשי לשאול, לא תיתן חסיתך לראות שחת. תודי איני אור החיים, סוב השמחות את פניך, נעימות בי מנך נצח. המשמר יעבור לדום, משמר דום. המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. קדיש בציבור, מפי הנכד, יונתן בן ארצי. המשמר יעבור לדום, משמר דום. המשמר יעבור ל... התגדל והתקדש שמי רבה. בעלמה דיבירה, קירותה וילמליך מלכותה, ויצמח פורקנה ויקרב משיכה. בחיי חון וביום החון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יש מרבה מבורך לעולם ועל מעלמיה. התברך והשתבח והתפאר והתרומם, והתנסה והתהדר, והתעלה והתעלל, שמה דקודשה בריחו. לעלה מכן כל ברכתה, שירתה, תשבוכתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יש עלמה רבה מן שמיה, חיים ושבע וישועה ונחמה ושזיפה ורפואה, וגאולה וסליחה וכפרה, ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עם ישראל ואמרו אמן. משמר יעבור לנוח, עמוד נוח. תפילת אל מלא רחמים, מפי החזן הראשי לצהל, סגן אלוף שי אברמסון. המשמר יעבור לדום, משמר דום. המשמר יחטיף את נשקו, החטף, שק. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, המצל הנכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקי שמעת ראש הממשלה ושר הביטחון רב אלוף יצחק רבין בן נחמיה ורוזה שנרצח על ידי בן עוולה ולנשמת רעייתו לערבין בת גוסטה וחיים שלוסברג שהלכה לעולמה שאנו מתפללים
לילוי נשמותיהם בגן עדן תהא מנוחתם לכן בעל הרחמים יסירם בסתר כנפיו לעולמים ביצור החיים את נשמותיהם אדוני הוא נחלתם וינוחו ושלום ויעמדו לגואלם לקץ הימים ונאמר אמן המשמר יציג את נשקו, הצג, שק. המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. נא לשבת. שמענו את משי קליינשטיין בשיר הורב חובל, מילים וולט ויטמן,
לחן נעמי שמר. ליווה אותה בקלידים אביב קורן. אני מתכבדת להזמין את כבוד נשיא המדינה מר יצחק הרצוג לשאת דברים. המשמר יעבור לדום, משמר דום. המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. ראש הממשלה מר נפתלי בנט, יושב ראש הכנסת חבר הכנסת מיקי לוי ורעייתו נורית, נשיאת בית המשפט העליון השופטת אסתר חיות, נשיא המדינה העשירי ראובן רובי ריבלין, שרים, חברי כנסת, מבקר המדינה, יושב ראש הנהלת ההסתדרות הציונית העולמית מר יעקב חגואל, דין of the diplomatic corps ambassador of Zambia מרטין מנואמבלה, הרמטכ"ל רב אלוף אביב כוכבי, ראש השב"כ רונן בר, ראש הממשלה ושר הביטחון לשעבר אהוד ברק, ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט, ראש עיריית ירושלים משה לאון, ובמיוחד אתם משפחת רבין היקרה, רחל ודליה, מכובדיי כולם. יש מנהיגים אשר חלוף השנים מאז לכתם רק מעצים את גודל חסרונם. יש מנהיגים אשר הכמיהה להם ולחמותם הופכת מוחשית יותר משנה לשנה. יצחק רבין, גיבור ישראל, היה מנהיג שכזה. שנה אחר שנה שאני ניצב כאן בחלקת הקבר, שנה אחר שנה שאני מהרהר בו ובנו ומנסה לשחזר ולהיזכר. ולא רק בגלל הקשר האישי החם שהיה בינינו ובין משפחותינו, אלא בגלל שאיני מצליח להשתחרר מתחושת כאב, משום שלדעתי יצחק רבין היה מוכרח להיות דמות שיש עליה הסכמה הכי רחבה שיש, קונסנזוס ישראלי. ואסביר מדוע. הרי יצחק רבין היה הכל מהכל, עבר בכל התחנות החשובות והנחשבות בתקומת ישראל, תמיד חדור שליחות תוך אהבת העם והמדינה. זהותו, ניסיונו, תכונותיו, כולם היו מהסוג שזוכה להערכה חוצת מחנות. ירושלים, כדורי, פלמח, יפה הבלורית והתואר, ואולי הזכות ההיסטורית הגדולה מכולם, ראש המטה הכללי, מפקד צה"ל שייחד את ירושלים, העיר שחוברה לה יחדיו. מרוב העיסוק בוויכוחים והפוקוס עליהם, אנחנו שוכחים שרבין, בנה האהוב של ירושלים, היה זה שעליו הטיל הגורל, כלשונו של חיים חפר, להיות שליחם של כל החלומות והתפילות. לעמוד בראש הצבא באחד מרגעיו ההיסטוריים והמרגשים ביותר של העם היהודי לדורותיו, ייחודה של בירת הנצח שלנו. רבין היה משרת ציבור בתפקידים אזרחיים רבים, כשגריר, חבר כנסת, שר בממשלות ישראל, פעמיים ראש ממשלת ישראל, ובתפקידים אלה היה אחראי לגלי העלייה מהגדולים שידענו, היה מהמנהיגים הישראלים הנערצים ביותר בעולם כולו ובארצות הברית. הוא ניחן באומץ לב נדיר ולא פחד להכריע בין היתר בהחלטה לשלוח את צה"ל לחלץ את חטופי אנטבה ולהשיבם הביתה. הוא היה גלוי לב ומחשבה ובעל יושרה קיצונית. הוא היה גיבור מלחמה וגיבור שלום, ומהלכיו הם שהביאו אותנו בתהליך היסטורי רב דורי, מאז ועד עצם היום הזה, להסכמים אזוריים כמו הסכמי אברהם, היחסים עם מרוקו אשר אותם הוא חונן, ועוד ועוד. הוא הקפיץ את החברה והכלכלה, האדיר את החינוך והרווחה, וחיבר וחיזק את החברה הערבית. דמותו הייתה הוליסטית, לא מושלמת, אך שלמה. וגם כשקשה לא פחד לשאת באחריות. כאמור, יצחק רבין היה חייב להיות בלב הקונסנזוס, מושא להזדהות של כלל שכבות וגווני העם. דמות מאחדת. וביום הזה חשוב לנו להזכיר זאת. ביום הזה עלינו להתחייב, לעשות כל מאמץ ולהשיב אותו ללב הקונסנזוס. מכובדיי, גם כאן איתכם, אני מתבונן לאחור אל אותם הימים ומנסה להבין איך יכול להיות שרבין, שגדלנו עליו כגיבור, כמודל, כמנהיג צבאי ומדיני, שבאמת היה נערץ על ידי שכבות רבות בציבור, איך אותו מכל האנשים הפכו אנשים נקלים, אזרחים ישראלים מן השורה לבוגד. בוגד?
ברור לכולנו שהיה ויכוח על צעדיו המדיניים, אך ויכוח פוליטי לעולם לא מצדיק תיוג נורא שכזה. יותר מכך, אני טוען שזו גם לא בהכרח הנקודה, אלא הנקודה והדיון חייבים לזוז למקום אחר לגמרי. אני חש שזו הייתה נקודת השבר שבה הפסקנו כחברה להכיל מורכבות. תקופה שבה ההסתה שרפה וסחפה הכל. תקופה בה איבדנו את הערכה למגוון הישראלי. מגוון של זהויות, של עמדות, וכבר לא ראינו את דמותו הייחודית של האדם. תקופה בה התחלנו לצבוע הכל בשחור ולבן. וכשאין מורכבות, כולם שואלים מי בצד שלי ומי נגדי. עם מי שנגדי אין לי בכלל על מה לדבר. עם מי שנגדי אין לי בכלל איך לייצר שותפות. את מי שנגדי אני לא רוצה להכיר, לפגוש ולחוב את כאבו ולחלום איתו עתיד טוב יותר. ואת מי שנגדי אני אתייג כבוגד, ואם צריך גם ארצח אותו. מכובדיי, רבין המורכב היה מר ביטחון שבאוקטובר 1965 כרמטכ"ל אמר, ואני מצטט, הסיכוי הגדול לשלום הוא בתנאי אחד, שתחדור באופן ברור לערבים ההכרה שהעוצמה הישראלית היא כזאת שלא ניתן לחסל אותה. ואותו רבין המורכב היה גנרל השלום שבנאום השבעת ממשלתו השנייה ב-1992 אמר, ואני שוב מצטט, אין זה נכון עוד שהעולם כולו נגדנו. עלינו להצטרף למסע השלום, הפיוס ושיתוף הפעולה הבינלאומי. אבל דווקא אל מול הדמות הייחודית המורכבת הזאת, שכמעט לכל אזרח בישראל היה קל למצוא מכנה משותף איתו, דווקא שם נפער הסדק. דווקא שם נדמה שהפסקנו להבין שמורכבות היא דבר מבורך, ושאם לא נדע להקשיב, להעריך גם את האדם ששונה מאיתנו, הרי שאנו כפסע מחורבן הבית המשותף שלנו. 26 שנים חלפו מאז. בישראל חיים כבר מיליוני אזרחיות ואזרחים אשר הרצח איננו ממלא דף או פרק בספר זיכרונותיהם האישי. וככל שהשנים חולפות, כך הופך אתגר ההנצחה והלימוד למורכב יותר. איך משקפים את החודשים הקשים שקדמו לרצח? איך חוזרים אל סכנותיה של ההסתה שקראה אותנו כחברה ופערה בנו שסע? איך נזהרים מהכללה של ציבורים שלמים בחברה והחתמתם כנאשמים? איך מבטיחים שלקחי הרצח הנורא של ראש ממשלה בישראל יעדדו כדי שלעולם לא נחווה עוד אירוע דומה? מכובדיי, להתקדמות הטכנולוגיה שפורצת בכל יום שיאים חדשים יש יתרונות רבים המשנים את חיינו מן הקצה אל הקצה. אך למרבה הצער, היא הפכה גם לכלי שרת זמין ורב השפעה להפצת הסתה ושנאה בקלות בלתי נסבלת. הסופר מיכה גודמן התייחס לאחרונה לסכנה זו בספרו החשוב מהפכת הקשב, וכך כתב, בשנים האחרונות השיח הפוליטי היגר למרחב חדש לאינטרנט. הרשתות החברתיות הן כיכר העיר החדשה, ונראה שההגירה של השיחה שינתה את השיחה. המדיום מעצב את המסר, והמדיום החדש גורם למסרים להיות מתלהמים יותר, קיצוניים יותר ומקטבים יותר. מנהיגי המדינה והחברה בישראל, מעצבי ומובילי דעת הקהל, אחיי ואחיותיי, אזרחיות ואזרחי המדינה, אני קורא עליכם מההר הזה ומפציר בכם, דווקא במציאות הזאת, במיוחד במציאות הזאת, השמיעו קול של מתינות, של פיוס, של הושטת יד, של כבוד הדדי. העצימו את המשותף ולא את המפריד. ועשו זאת לא רק בקולכם, אלא גם ובמיוחד במקלדת שלכם. הרי במקום הזה, במיוחד במקום הזה, למול קברו של גיבור ישראל יצחק רבין, אנו זוכרים את השיעור שלמדנו כולנו על סכנת השיסוי והפילוג. במקום הזה אנו זוכרים כיצד לפני 26 שנים נוכחנו כמה חלקלק המדרון המסתרע בין מילת נאצה למעשה מסוכן, לקליעים בגבו של מנהיג. בשבת הקרובה יקראו המוני בית ישראל בבתי הכנסת את פרשת עקדת יצחק, בנך יחידך, כשרק לפני מספר שבועות קראנו על מעשה קין והבל.
במסכת סנהדרין דרשו חז"ל, לפיכך נברא אדם יחידי, שכל המאבד נפש אחת מישראל מעלה עליו הכתוב כאילו איבד עולם מלא. משפחת רבין היקרה, דליה, הילדים והנכדים, עולם מלא אבד לכם, עולם מלא אבד לנו. שערי דמי יצחק צועקים אלינו מן האדמה. ברשותכם, אני רוצה להזכיר גם את אם המשפחה, לאה, זכרה לברכה. מיכל ואני זוכרים היטב לא רק את תרומתה לעשייה המפוארת של יצחק, עבור אהוב חייה, כפי שהיא כתבה וקראה לו, תמיד אשתו, אלא כיצד היא תמיד ראתה אותנו, הצעירים, ודאגה לנו ביחס חם ואוהב, תמיד מסבירת פנים, תמיד מאירת עיניים, תמיד אכפתית, גם כלפי אלה שהגורל התייחזר אליהם. בכל שנה אנחנו נפגשים יחד, והאבל המשפחתי שלכם הופך שוב לנחלת הכלל. כמו אז בנובמבר אמר, כאשר ממשלת ישראל באמצעות איתן הבר זכרו לברכה שנלקח מאיתנו בשנה האחרונה, הודיע בתדהמה ומדינה שלמה עצרה מלכת. ממש כשם שחלוף השנים צרף אל משפחתכם דורות חדשים אשר לא הכירו את האבא והסבא והאימא והסבתא שאהבתם, הרי הם בוודאי למדו להכירם דרככם. כך גם אנו מצווים, כחברה וכמדינה, אל מול הדור הצעיר שגדל כאן, מאז לספר על הרצח, להזכיר כיצד היה ועל איזה רקע, ואני מאמין שעלינו להשיב לעצמנו את היכולת להכיל מורכבות, לתקן את המעוות. יצחק רבין חייב לחזור ללב הקונצנזוס, לא בגלל מותו, אלא בגלל חייו. לא רק נסיבות המוות של רבין צריכות לאחד אותנו, אלא גם מעשיו ודרכו החלוצית, הציונית, חדורת השליחות, מלאה באהבת מדינת ישראל וכל אזרחיה מכל המגזרים. הושטת היד לשלום, אהבת העם היהודי והחיבור הנצחי לירושלים. עלינו לחזור שוב לדמותו ולסיפור חייו של המנהיג שנפל על משמרתו בשל דרכו על שם אמונתו. יהי זכרם של יצחק ולאה רבין נצור וברוך בלב אומתנו לדור דור. המשמר יעבור לדום, משמר דום. המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. קור הרוח, מאת אורי אורבך. קור הרוח מחייב לשנות את הטון של הוויכוח, בלי לפגוע בעוצמתו. קור הרוח מחייב להיזהר מסתימת פיות בשם המלחמה באלימות. קור הרוח מחייב את המנהיגים להקשיב, להידבר, לפקוח עיניים ולא לאטום אוזניים. קור הרוח מחייב להיזהר מהכללות. קור הרוח מחייב כל מחנה להמשיך באמונותיו הבסיסיות למרות הרצח. קור הרוח מחייב לזכור שהדמוקרטיה חזקה מרוצחיה, ממתנגשיה וממטורפיה. קור הרוח מחייב להתאבל. קור הרוח מחייב לשמור על קור רוח. מתוך נאומו של יצחק רבין בטקס החתימה של הסכם קהיר בשנת 1994. לא קל לשכוח את העבר, אבל ננסה לגבור על המשקעים והמכשולים יחד, כדי להאיר אופק חדש, מיוחד במינו, היסטורי, הזדמנות שאפשר שלעולם לא תחזור עוד, לחיים אחרים, חיים שאין בהם פחד, חיים שאין בהם שנאה, חיים שאין בהם עיני ילדים מבוהלות, חיים שבהם נבנה בית, ניטה כרם, ונחיה עד צעיבה טובה, איש בצד שכנו. אנו קמים מחר בבוקר ליום חדש. אנו קמים אל עתיד חדש וסיכוי חדש לילדינו. למענם היה הכרח להילחם, ולמענם הכרח הוא להגיע לשלום. יצחק רבין הדגיש את משמעותה של מנהיגות ואת האחריות המוטלת על כל אדם ואדם בחלקה הקטנה שלו. כך אמר בטקס בוגרי בית הספר לפיקוד ומטה בשנת 1992. השירות בצהל לקראת שנות האלפיים תובע מן המשרתים בו, מכם, מאותה חבורה שאתם שייכים אליה, שורה ארוכה ארוכה של תכונות וכישורים אשר מייחדת אתכם מקבוצות רבות אחרות באוכלוסייה.
היא הופכת אתכם לקבוצת איכות שמדינה שלמה ודואגת יכולה להשין את ראשה על כתפיה ולדעת שביטחונה נמצא בידיים הטובות ביותר. שמענו את תמר רובינשטיין מתנועת הצופים, יהב משיח מתנועת הנוער העובד והלומד, ועומרי שקורי מתנועת הנוער הלאומי ביתר. אני מתכבדת להזמין את כבוד ראש הממשלה, מר נפתלי בנט, לשאת דברים. המשמר יעבור לדום, משמר דום. המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. כבוד נשיא המדינה, מר יצחק הרצוג ורעייתו מיכל, משפחת רבין הרחבה, מכובדיי כולם. ב-4 בנובמבר 1995, מדינת ישראל עמדה על סף תהום. זאת לא הייתה הפעם הראשונה שהעם היהודי חיבל בעצמו. זאת לא הייתה הפעם הראשונה שסיכנו את הריבונות היהודית בארץ ישראל בגלל קרע בינינו. הבית הלאומי הראשון שלנו יחזיק כמעט 80 שנה כישות ריבונית ומאוחדת. הפעם השנייה החזקנו בערך 75 שנה. מעולם לא צלחנו את העשור השמיני מאוחדים וריבונים על ארצנו. זאת הפעם השלישית בהיסטוריה שבה היהודים מקבלים הזדמנות להיות אדונים לגורלם, לחיות על אדמתנו, לחוקק את חוקינו, לשמור על אמונתנו. פעמיים נתנו להזדמנות הזאת להישמת מידינו, ולכן על כל אחד מאיתנו מוטל צו פנימי: לא נאבד את מדינתנו בשלישית. טעויות העבר, טעויות שהיה להם מחיר טרגי, אסור שישנו. עמנו שילם עליהם מחיר כבד מדי. הפעם עצרנו על סף התהום. יש דור ישראלי שלם שהוא פוסט-טראומטי, שרצח רבין טלטל את חייו ועיצב את תפיסת עולמו. מימין ומשמאל ביקשנו חשבון נפש. הקולות הנבונים, האמיצים, בכל מחנה, היו אלה שבדקו לא איפה האחר טעה, אלא איכן אנחנו טעינו ומה צריך לעשות מעתה ואילך כדי לתקן. הלקח שלי, מי שהיה אז איש צעיר וגם ממרחק 26 שנים, בשום מצב, לא משנה מהן הנסיבות, אסור לקרוע את העם, אסור לשרוף את הבית. אנשים אחים אנחנו. מכובדיי, ממרחק השנים הפצע, גם אם הצטלק, עדיין שם. הכאב עדיין נוכח, ויש מקום לכאב של כולם, של מי שחלם על שלום וחלומו התנפץ ברעש גדול, של מי שחשב שהוא מגן על ארץ ישראל וקוטלג אוטומטית כקיצוני או אפילו כשותף לפשע, מי שראה את עצמו כאדם מורכב, עגול, עם אישיות שיש בה כל מיני גוונים והשפעות, והתברר לו שהוא רק תווית, מתנחל, שמאלן, דוס. הנחמה היחידה ברצח הנורא הזה היא העובדה שהצלחנו להתעשת, לתקן.
גם בימים ובשנים שלאחר הרצח, בחשבון נפש עמוק, בכמיהה לדיאלוג, להכרת האחר. כולנו זוכרים את אין ספור היוזמות, יוזמות הפיוס שהתחילו אז, וגם תהליך של יצירת שיח פתוח יותר, מאוזן יותר, שבו יש מקום ליותר מכל אחד. הרבה מהתהליכים הללו נולדו ב-4 בנובמבר 95, והם הבשילו לכדי דור צעיר שהוא מניסיוני ומהיכרותי, ויש פה נציגי הדור היותר צעיר, זה דור שהוא הרבה יותר גמיש מחשבתית, לטעמי, הרבה יותר פתוח, הרבה יותר נכון להשמיע, אבל לשמוע. משהו טוב קורה. מכובדיי, משפחת רבין, אני רוצה לדבר על דמותו של יצחק רבין, שנדמה שנאמר כבר עליו הכל, על הג'ינג'י, הצבר היפה, המפקד, איש המשפחה המסור, על הרמטכ"ל, משחרר ירושלים בנאומו אחרי המלחמה בהר הצופים, השגריר בארצות הברית, ראש הממשלה. על כל זה דובר וידובר עוד. אבל אני רוצה לדבר על רבין כמייצג של דור. דור תשח. הדור שבשבילו מדינת ישראל, תקומת העם בארצו, היו בליבת העשייה, ליבת הזהות. דור שהיה מוכן להקריב את חייו, מי מהם שמסר את הנפש, ומי שוויתרו על החיים הנוחים בהרבה, שיכלו להיות להם לטובת שירות, הגנה על המדינה בשעת פקודה, ובניין כוחה בשגרה. אנחנו, הדור שלנו, חייבים לדור הזה הכל. על הפיקדון שמסר לנו דור תש"ח, עלינו לשמור מכל משמר, מפני אויב חיצוני ומפני היצר הרע הפנימי. עלינו לקחת את הפיקדון ששמו מדינת ישראל, לפתח אותה ולמסור אותה לדור הבא, כשהיא מסגשגת, כשהיא מאוחדת, כשהיא בטוחה. מכובדיי, פקודת היום של רמטכ"ל צבא הגנה לישראל יצחק רבין בתום מלחמת ששת הימים מכילה כמה מהשורות היפות והמרגשות ביותר בעברית המודרנית. זר לא יבין זאת. עתה, עם הפסקת האש, נסתיימה מלחמת בני אור באלה אשר ניסו להוריד עלינו את החשיכה, כתב רבין. צבא הגנה לישראל, ביבשה, באוויר ובים, מחץ צבאות 4 מדינות ערב, ירושלים השלמה משוחררת, הגדה המערבית בידינו, כל חצי האי סיני בידינו, וסולק האיום הסורי על יישובי הצפון. המלחמה לא הייתה קלה, כולה נעשתה בידי צה"ל וצה"ל בלבד. המאבק טרם נסתיים, כתב אז רבין. יכול אני לומר כאן ליד הכותל המערבי בביטחון, כי כשם שיצאנו להילחם על הישגים אלה, נדע לשמור ולנצור אותם בעתיד. נשמור וננצור את אהבת הארץ ואת המסירות של לאה ויצחק רבין ושל הדור ההוא לנצח. יהי זכרו של יצחק רבין ברוך. המשמר יעבור לדום, משמר דום. המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. חרש את הרוח עובר על הסוף.
שמענו את שיר הרעות, מילים חיים גורי, לחן סשה ארגוב. לדברים בשם המשפחה, אני מתכבדת להזמין את הבת הגברת דליה רבין. המשמר יעבור לדום, משמר, דום. המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. מכובדיי, כבוד נשיא המדינה, מר יצחק בוז'י הרצוג ורעייתו מיכל, כבוד ראש הממשלה, מר נפתלי בנט, כבוד יושב ראש הכנסת, מיקי לוי ואשתו נורית, כבוד נשיאת בית המשפט העליון, אסתר חיות, קהל נכבד, מכובדיי כולם, ילדיי ונכדיי היפים, אני כל כך גאה בכם. ובעצם הייתי סוגרת את הטקס אחרי הדברים הכל כך מרגשים ששמענו גם מפי נשיא המדינה וגם מפי ראש הממשלה. אני מודה לכם על האמירה הברורה, ואני שמחה כל כך וגאה שהגעתי עד הלום. היה שווה לסבול 26 שנים בשביל לשמוע כאן, ביום הזה, במקום הזה, את הדברים שלכם. ועלו והצליחו. 26 שנים חלפו, וזה המון זמן. שנות דור ועוד שנה אחת. הרצח הזה שלקח מאיתנו באבחת שלושה כדורים את היקר לנו מכל, הותיר אותנו, המשפחה, מעבר לכאב ולשבר הנורא, בצורך להתמודד עם מציאות כל כך אחרת. אנחנו שהיינו ספונים בפרטיות שלנו, מאחורי פרגוד, שם הוא שמר עלינו בקנאות, הוצאנו לחלון הראווה של החיים, הכל כך שונים, שבאו לאחר אותו לילה אפל. כי במידה מאוד מרובה, כל מה שהיה נכון באותו הלילה של הארבעה בנובמבר, בכיכר ההיא ששרה שלום ותקווה, ואהבה, כבר השתנה בחמישה בנובמבר. בבוקר קמנו למציאות אחרת. ובכל שנה בהתקרב המועד, הוא מתחיל מן סתיו לא סתיו, ובלעדיו אנחנו בסחרחרת של מבוכה. רוצים לשמוע אותנו שוב, ושוב לגעת בפצע, ואנחנו משפחה קטנה, ובסבך הפוליטיקלי קורקט ניצבנו תמיד בגב זקוף להעביר במידת יכולתנו את המסרים שאנחנו מאמינים שחי, לחם ונרצח בשבילם. קיבלנו החלטה שכדי לכבד אותו, את זכרו ואת דרכו, נסתכל קדימה ונתגייס לעזור בהגשמתו של עתיד טוב יותר. במחשבה הזאת קם ופועל מרכז ההנצחה, אותו הקמנו כמקום מפגש לכולם, לקהל רחב, לנוער ולחיילים, ובו אנו יום יום עמלים על הקניית הערכים שהוא ייצג. ובכל שנה אני אומרת ביני לביני שאולי בשנה הבאה יהיה יותר קל, אבל לא. בשנתיים האחרונות עברנו כולנו כמדינה וכחברה טלטלה כפולה. מגפה קטלנית ומתעתעת שתקפה אותנו כאן ואת העולם כולו, וגבתה מחירים גבוהים בנפש
בבריאות ובקיום כלכלי. חיינו בתוך אי ודאות מוזרה, בתחושה שאיזה כוח עליון אומר לנו משהו קיומי, שלא הכל בשליטת האדם, ולא תמיד נמצאת התרופה האולטימטיבית למכה. חוסן, אמונה בעצמנו ואחריות וסבלנות. ויחד עם המגפה עברנו משבר פוליטי עמוק של שלושה סבבי בחירות ללא הכרעה, שהביאו לשיתוק של מערכות השירות הציבורי ובראשן מערכת החינוך. ואם נביט היום במראה, נשקפת אלינו תמונה אגומה של חברה חולה, אלימה, שימצא לעצמה שיח כל כך קשוח. השסעים העמיקו וסכנת פילוג הפכה לאפשרות קרובה. נראה כי כולנו מייחלים לריפוי ומרגישים כי באה השעה. בהרבה מנאומיו, בעיקר בפורומים של אנשי רוח וספר, הרבה יצחק רבין להציב את השאלה הנוקבת. איזו מין מדינה ואיזו מין חברה אנחנו רוצים כאן? האם מדינה שתהיה אור לגויים, חברת מופת או עם ככל העמים? בהיותו שלם עם חזון השלום עם שכנינו, חשב אבא שלי שהגיעה השעה לקבע כאן יסודות של חברת מופת, של אדם באמונתו יחיה, של המודל שהציבה מגילת העצמאות שלנו. השבוע, בסיכום יום העיון המסורתי של פורום המטה הכללי אצלנו במרכז רבין, אמר הרמטכ"ל אביב כוכבי כי הערך שמייצג בעיניו יותר מכל את יצחק רבין הוא הממלכתיות. בטקס רב המשתתפים לפרידה מראש השבק היוצא, מצא הארגון לחרות על המסכים הרחבים באותיות קידוש כחולות את אותו הערך עצמו, ממלכתיות. לא בכדי הציבו שני הגופים המרכזיים האלו את ערך הממלכתיות כמגדלור. הממשלה שנבחרה לאחרונה משקפת מחד את ריבוי הדעות השונות ומאידך את הגעגוע של עם ישראל בארצו להנהלה שלמרות הדעות השונות בין מרכיביה החליטה לפעול איתם ובתוכם ולנסות ולמצוא את המכנה המשותף הרחב שיאפשר כאן קיום של מדינה מסודרת והנהגה שמצייתת ללא עוררין לכללים הדמוקרטיים. לא צריך לפחד ממחלוקות. מחלוקת עניינית היא נשמת אפה של הדמוקרטיה. רק יש לנהל אותה באופן מאפשר, הגון ופתוח. כל קול ראוי לו שישמע, ולא עוד יבוא אדם מאמין שירגיש שמותר לקחת את החוק בידיו ובאקדח שלוף. אני אדם אופטימי ללא תקנה, ומסרבת להרים ידיים. בגוף ההנצחה שלנו, מרכז יצחק רבין, אנחנו עושים כמיטב יכולתנו לשכנע את דור העתיד שזו הדרך ואין בלתה. מאחלת לעושים במלאכה בכל תחום בהצלחה. ואתם הורים יקרים שלנו, לכם אני מודה על האהבה הגדולה שנתתם לכולנו והשארתם אותנו מצוידים בכוחות להתמודד עם המורכבות שנותרנו איתה. ואתכם אנחנו זוכרים בכל יום ובכל שעה ובכל רגע, ותמשיכו לשמור עלינו מלמעלה. תודה רבה. המשמר יעבור לדום, משמר דום. המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. מעמד הנחת הזרים. זר נשיא המדינה.
אני מתכבדת להזמין את נשיא המדינה מר יצחק הרצוג להניח את הזר. זר ממשלת ישראל. אני מתכבדת להזמין את ראש הממשלה מר נפתלי בנט להניח את הזר. זר הכנסת. אני מתכבדת להזמין את יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת מיקי לוי, להניח את הזר. זר בית המשפט העליון. אני מתכבדת להזמין את נשיאת בית המשפט העליון, השופטת אסתר חיות, להניח את הזר. זר ההסתדרות הציונית העולמית והסוכנות היהודית. אני מתכבדת להזמין את יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית ויושב ראש בפועל הסוכנות היהודית מר יעקב חגואל להניח את הזר. זר צהל וכוחות הביטחון. אני מתכבדת להזמין את ראש המטה הכללי רב אלוף אביב כוכבי להניח את הזר. זר משטרת ישראל. אני מתכבדת להזמין את ראש להב 433 ניצב מרדכי לוי להניח את הזר. זר שירות הביטחון הכללי. אני מתכבדת להזמין את ראש שירות הביטחון הכללי, מר רונן בר, להניח את הזר. זר הסגל הדיפלומטי.
אני מתכבדת להזמין את סקן הסגל הדיפלומטי, שגריר זמביה בישראל, מרטין מואנמבלה, להניח את הזר. ילווה אותו ראש הטקס במשרד החוץ, מר גיל הסקל. זר עיריית ירושלים. אני מתכבדת להזמין את ראש העיר ירושלים, מר משה לאון, להניח את הזר. זר המשפחה. אני מתכבדת להזמין את הנכדות עומר ורעות רבין להניח את הזר. עתה יונחו זרים נוספים. את זר מרכז יצחק רבין תניח הגברת ברכה אשל. את זר עלות, האגודה הלאומית לילדים ובוגרים עם אוטיזם, יניחו גילי שפירה ואופירה שבן, בוגרי מרכז התעסוקה של עלות בירושלים. ילוו אותם המדריכות שירה פילם ונועה חפצדי. את זר משמרות השלום יניחו גברת דינה לוין פלר ומר יעקב זילברמן. גבירותיי ורבותיי, התקווה. המשמר יעבור לדום, משמר דום. המשמר יחטיף את נשקו, החטף שק. קולות מלב אף פנימה, נפש יהוד.
תחטיף את נשקו, החטף, שק.